איפה הם הימים בהם אנשים קרובים ורחוקים, קטנים וגדולים, חיפשו רק נתיב אשר יוביל לאושר בחיים. עוד מימי ילדותי היו רגעים, מתמודד לבדי, מרים את עצמי, תמיד האמנתי שהכל עובר בחיים. אז תנו בידיים, תנו בכפיים, נשמח כולם יחדיו הלילה, נרים כוס יין, נשתה לחיים, בואו ונרקוד הלילה. אמרו עליך הכל, יצאת גדול, יכול לא יכול, עובר כל מכשול, אתה לא תיפול, בואו שמח איתי, נשיר בקול. תנו בידיים, תנו בכפיים, נשמח כולם יחדיו הלילה, נרים כוס יין, נשתה לחיים, בואו ונרקוד הלילה. תנו בידיים, תנו בכפיים, נשמח כולם יחדיו הלילה, נרים כוס יין, נשתה לחיים, בואו ונרקוד הלילה. אני רוטן דן אבא בבא בבא אבא בבא בבא היי לה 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 אלא אלי רנה יא תנו בידיים, תנו בכפיים, נשמח כולם יחדיו הלילה, נרים כוס יין, נשתה לחיים, בואו עלה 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 עלה. תנו בידיים, תנו בכפיים, נשמח כולם יחדיו הלילה, נרים כוס יין, נשתה לחיים, בואו ונרקוד הלילה. בואו נעשה קצת אווירה יותר מגניבה במועדון הזה. יאללה, קדימה. קודם כל לחיים. לחיים. ויאללה, תרימו לי את האנשים פה. יאללה, קדימה. למה לא הוצאת את המיקרופונים? רביב! משה, איך אתה מרגיש היום? כאילו... אני מרגיש שיש לנו קליפ מיוחד. עכשיו מול המצלמה, כי אני מפרסם את זה מחר בפייסבוק. כן. מה, יום חמישי הקליפ מוכן? לא, מחר בבוקר. מחר בבוקר? כן. לא, אני נותן לך עד יום חמישי. מחר בבוקר. בתנאי שאתה בזמן העריכה אתה לא דן דין? דין דן. אמרתי לו, הוא שואל הקליפ מוכן למחר. אמרתי לו בתנאי שהוא בא איתי לעריכה, ומוריד לי את המעלים בזמן העריכה. להוריד את זה בעולם. אנחנו עושים שקוראים אחרי 3 טקים. לא יודע מה, חלחם מחכה מעזיר. תנו לנו בכפיים. יאללה, קדימה. חיים. איזה שחקנים, אתה בא לי... מרגשת! מרגשת! הוא מרגש אותי! מרגשת! אז בואו תנו לנו בכפיים, תנו לנו בידיים, ותעשו לנו שמח. היידה. שימו לב, קוסמות! הופה! איזה יופי, אני מתגרגל מזה! עוד פעם. עזוב. אז אם הכל עובד... רגע! כן!